שלום חברים, היום אנחנו נלמד תרגילים בחוקי חזקות לרמה מתקדמת לכיתות ט'. אבל לפני שנתחיל, יירשמו לערוץ שלי כדי לראות סרטונים נוספים. פתיח והתחלנו. אחד מהעקרונות החשובים לפתרון תרגילים של חזקות הוא פירוק לבסיסים ראשוניים. מי שלא זוכר, מספר ראשוני זה מספר שמתחלק רק בעצמו ובאחד. אז מה זה פירוק לבסיסים ראשוניים? בואו נראה מספר דוגמאות. ניקח למשל את המספר 45. למה מתחלק 45? יכול להיות למספר כפולות. בואו ניקח לדוגמה 9 ו-5. 5 הוא מספר ראשוני, הוא מתחלק אך ורק בעצמו ובאחת. לכן אני מקיף אותו. 9 לעומת זאת מתחלק חלוקה נוספת. הוא מתחלק ל3 כפול 3. 3 הוא גם מספר ראשוני ולכן אני אקיף אותו. מפה אי אפשר לחלק עוד את המספר. אפשר לראות שבסך הכל כדי להגיע ל-45 אנחנו צריכים להכפיל 3 כפול 3 כפול 5. כלומר 3 בחזקת 2 כפול 5. וזהו הפירוק הראשוני של 45. בואו נעבור ל-36. ל-36 יש מספר חלוקות. אחת מהן היא 6 כפול 6. המספר 6 הוא לא ראשוני כי הוא מתחלק למספרים נוספים חוץ מעצמו ומאחד. 6 מתחלק ל-2 ו-3. מאחר ו-2 ו-3 הם מספרים ראשוניים, סיימנו את הפירוק. כלומר, אפשר להגיע ל-36 אם נכפיל 2 כפול 2 כפול 3 כפול 3, או במילים אחרות 2 בחזקת 2 כפול 3 בחזקת 2. זהו הפירוק לבסיסים ראשונים של 36. ניקח את 100 כדוגמה נוספת. 100 מתחלק לנו ל-10 כפול 10. 10 זה לא הפירוק האחרון. בואו נמשיך. 10 מתחלק גם ל-2 ו-5. מפה אפשר לראות שהגענו כבר לבסיסים הראשוניים, כי 2 ו-5 מתחלקים אך ורק בעצמם ובאחד. ולסיכום, 100 אפשר להגיע אליו כ-2 בחזקת 2 כפול 5 בחזקת 2. וזהו הפירוק לבסיסים ראשונים של המספר 100. בואו נעבור לעיקרון הבא. העיקרון השני הוא עיקרון המשפחות. למי שלא ראה עדיין את הסרטון של עיקרון החזקה, אני ממליץ לעצור כרגע את הסרטון ולצפות בו. זה מאוד יעזור לכם בתרגיל הזה. אז התרגיל שאתם רואים, למראית עין הוא נראה קצת מסובך או מאתגר. אבל אנחנו מסתכלים על משפחה. למה הכוונה? אני מסתכל קודם כל על משפחת המספרים. מינוס 5, 4 ו-10. אני מתחיל עם המשפחה הזאת ופותר אותה בנפרד. בואו ונתחיל רק איתה. מינוס 5 בחזקת 3 שווה מינוס 5 בחזקת 3 כפול 4 חלקי 10. כפי שאתם רואים, עברתי רק על משפחת המספרים. הפתרון לזה, מינוס 5 בחזקת 3 זה מינוס 125 כפול 4 לחלק ל-10. מינוס 125 זה מינוס 500, לחלק ל-10 זה מינוס 50. עם משפחת המספרים סיימתי. בואו נמשיך למשפחה השנייה, משפחת m. m בשלישית, כפי שאנחנו רואים כאן, כפול m בחזקת 4 לחלק ל-m בשביעית. לפי חוקי החזקות זה m בשביעית לחלק ל-m בשביעית. אם אנחנו נחסיר זאת, m בחזקת 7 פחות 7, נקבל m בחזקת 0 שזה 1. בבקשה תשתדלו לא להתבלבל. אנחנו לא נקבל 0 אלא 1. כל מספר בחזקת 0, 1.
ונמשיך למשפחה השלישית, משפחת ה-x. x בחזקת 6, הכפלנו פה 3 עם 2, כפול x בשלישית, לחלק ל-x בחזקת 2, שווה ל-x בחזקת 9 חלקי x בחזקת 2. כלומר, x בחזקת 9 פחות 2 שווה x בחזקת 7. ונעבור למשפחה האחרונה, משפחת ה-y. y בחזקת 3 כפול y בחזקת 5 לחלק ל-y בחזקת 3 שווה y בחזקת 8 לחלק ל-y בחזקת 3. או במילים אחרות, y בחזקת 8 פחות 3 שווה ל-y בחזקת 5. אז זהו הפתרון, חברים. למי שהיה משהו שהוא לא הצליח או לא הבין, כדאי לחזור על חוקי החזקות. אנחנו נמשיך לתרגילים מתקדמים נוספים. אחד מהדברים האהובים במבחנים ובבחנים שהמורים אוהבים לתת לכם, זה מי גדול יותר. יש לנו שני עקרונות שאנחנו נשתמש בתרגילים מהסוג הזה. השיטה הראשונה היא השוואת בסיסי החזקה. אז מי יותר גדול? 27 בחזקת 200 או 81 בחזקת 150? כדי לדעת, אנחנו נצטרך להשוות את בסיסי החזקה. זוכרים שדיברנו על פירוק לבסיסים ראשוניים? 27, אני יכול לכנות אותו גם בשם 3 בחזקת 3. ואת כל זה אני אשאיר בחזקת 200. לעומת זאת, 81 בפירוק לבסיסים ראשוניים הוא 3 בחזקת 4 בחזקת 150. החזקה הזאת כמובן נשארת בכל אחד מהם. אם נפתח את הסוגריים על ידי עיקרון החזקה, אנחנו נקבל ש3 בחזקת 600 ובצד השני 3 בחזקת 600 אף הוא. ולכן במקרה הזה שניהם שווים. 27 בחזקת 200 שווה למעשה ל-81 בחזקת 150. בואו נראה תרגיל נוסף עם השיטה השנייה. השיטה זו היא השוואת החזקות. אנחנו נשתמש בה כאשר לא נוכל להשוות את בסיסי החזקה לפי פירוק לבסיסים ראשוניים. כפי שאנחנו רואים, 35 לפרק אותו לבסיסים ראשוניים לא ייתן לנו משהו שמזכיר את 6. אז אנחנו נעשה השוואת חזקות. אם בצד אחד יש לי חזקת 50 ובצד השני חזקת 100, אנחנו נצטרך להשוות ביניהם. איך נעשה זאת? בואו נראה. 35 בחזקת 50 אני אשאיר אותו הדבר. את הצד השני לעומת זאת, אני אעשה כ-6 בחזקת 2 בחזקת 50. זה משהו שאני יכול לעשות, כי עדיין אני שומר על חזקת 100, בדרך שונה קצת. ולכן, 35 בחזקת 50, ובצד השני 36, שזה ה-6 בחזקת 2, 36 בחזקת 50. מי יותר גדול? אז מאחר והחזקות זהות, אני יכול להסתכל רק על בסיס החזקה. 35 קטן מ-36, ולכן 36 בחזקת 50 יהיה גדול יותר. כרגע נסתכל על השאלה שהיא קצת יותר מעניינת וברמה מאוד מאוד מתקדמת. אנחנו צריכים להוכיח כי 2 בחזקת 20 ועוד 2 בחזקת 17 מתחלק ב-9 ללא שארית. שימו לב שחוקי החזקות לא עובדים כאשר יש לנו את הסימן ועוד. הם עובדים רק בכפל וחילוק. אז מה נעשה במקרה הזה? לקשר בין שני האיברים אני לא יוכל לעשות כרגע, אבל אני אוכל לפרק אותם. 2 בחזקת 20, אני אוכל לרשום אותו גם כ-2 בחזקת 3 כפול 2 בחזקת 17, לפי חוקי החזקות, כי אז הסכום של 3 ו-17 הוא 20, וכך שמרתי על הערך המקורי. אם נרשום את התרגיל מחדש, 2 בחזקת 3 כפול 2 בחזקת 17, שזה למעשה ה-2 בחזקת 20, ועוד 2 בחזקת 17, מה זה ייתן לי?
אז אני מסתכל. 2 בחזקת 3 זה 8. אז זה 8 פעמים של 2 בחזקת 17, ועוד פעם אחת של 2 בחזקת 17. 8 פעמים של משהו ועוד פעם אחת נותן לנו 9 פעמים מהמשהו הזה. במקרה הזה 2 בחזקת 17. כל מספר שאנחנו נכפיל ב9 הוא גם מתחלק לנו ב9 ללא שארית. ולכן הוכחנו את השאלה הזאת. אז שימו לב חברים, למדנו שני עקרונות, עיקרון המשפחות ועיקרון הפירוק לבסיסים ראשוניים. שניהם יעזרו לכם מאוד מאוד בחוקי החזקות בכלל, בבחנים ובמבחנים. כדאי שתעבדו על התרגילים שעשיתי כאן, התרגילים המתקדמים, ותנסו עוד כמה משלכם. אז עד הסרטון הבא, כדאי שתירשמו לערוץ, ואנחנו נתראה כבר. שיהיה לכם אחלה יום.